הם הלכו לסדר משימות, אנחנו הולכים לעשות אמונגס במציאות. אז זה הולך קצת יותר מדי עלובון בגלל שאין לנו תקציב מסוים. מספר אחד זה בעצם להחזיר את הטושים למקום. יש להם, בעצם אנחנו צילמנו את הטושים לפני כן, והם בעצם צריכים להחזיר את זה בדיוק אחד לאחד, וזאת המשימה הראשונה. משימת מספרים צריך לחבר אותם מ-1 עד 10, וזו משימה מספר 2. כוסות, צריך לעשות בעצם מגדל כוסות, וזה משימה מספר 3. מספר 3 גם, וזה הכוסות השניות למי שיהיה את זה. לבחור פתק, אני רוצה את זה. טוב, עכשיו אני בוחרת פתק. אוקיי, את משימה מספר 3, שזה אומר משימת הכוסות, ויצאנו קורמיטים, שזה אומר שאני לא עם פוסטר. אוקיי, איך אני מצלמת את זה עכשיו? טוב, אז יש לי פה כוסות ואנחנו צריכים לשפות משימה מספר 3. בואו ננסה לבנות מגדל. אני ממש מפחדת כי אין לי מושג מי עם פוסטר. לא. טוב, הרוח ממש מקשה פה. אוקיי, נראה לי הצלחתי, יש צריך שזה יחזיק 5 שניות. אוקיי, אז פה זה 2, זה המשימה שפה מאחוריי. ואני קרומי, אז היא... אחד, רצחו אותי. אראל, הוא הרוצח השחור. אוקיי, 1, 2, 3. אוקיי, מעולה, לא ליפול, לא ליפול, לא ליפול. אחלה. למה את באה? אוקיי, סיימתי. התחלנו. משימה מספר 2 של הכוסות, שזה זה. פאק. סיימנו עם המשימות שלנו, כל מה שצריך לעשות עכשיו זה לגלות מי האימפוסטר. אני בלחץ. אוקיי. אני גם מפחד. קרבה עליי. היא ממש מתקרבת. אוקיי, אימאלה, אוקיי. טוב, אני חושבת שאני סיימתי. סיימתי את כל הדברים. אני ממש בלחץ שמישהו ירוג אותי עכשיו. כי אנחנו לא עם פוסטר. הוא עדיין מסדר עכשיו. אז עכשיו אראל לחץ. אני רוצה לשמוע טענות של כל אחד. אוקיי, אני חושבת שזה אראל. מה? לא, אני לא חושבת שזה אראל. אני חושבת שזאת הודעה. היא לא מפסיקה לצלם אותנו, היא לא מפסיקה להתרחק והיא מראה את עצמה כאילו שהכל בסדר, אבל זה לא, אני יודעת שאת, זה לא את, זאת את. אני אומרת לבן. אראל... טוב, אז אני עושה גם לבן. אתה יודע שאתה תפסיד. אני לא יודע. אראל כל הזמן היה איתי והוא לא. אני בטוחה שזאת אריאל, כי ראית, אבל ראית איך התקרבה אליו, ושהייתי שם אני לא רצחתי אותך, ואני יכולתי לרצוח אותך בשנייה. אבל אני התקרבתי והוא רצה, הוא רצה, את רצית... אבל את רצית פה. את רצית שהוא יחשוב שזאת אני. אראל, אתה זוכר שאריאל רצה לפה מהר, אני יכולתי לרצוח אותך, אתה זוכר? זה לבן, תפסיק, זה לבן, אתה רואה את הפרצוף שלה. לבן. כחול. לבן. תודה. אראל. היה כיף לנצח במשחק. מה? מה? שתיים, וואו! אני רוצה את זה. אני רוצה את זה. טוב. זהו, לכל אחד יש פתק? אוקיי, עכשיו צריך לקחת את אלה. אני בוחרת בזה. אני אקח את זה. אני אקח את זה. ולהראות למצלמה? טוב, עכשיו אני אקח את זה. משימה מספר 2, שזו המשימה הזאתי. ואנחנו עם פוסטרים. אוקיי, אז יש לנו בעצם לסדר פה. כאן לסדר הרבה דברים. נסדר את זה. אז אני לוקחת את זה. 3. אני אקח את זה. ואני רוצה את זה. ואני לוקחת את זה. אוקיי. אז זה המקום הקבוע שלי, שאני בעצם מראה לכם. אריאל עכשיו הולכת שוב להראות לה. אני קיבלתי את משימת 3 שהיא פה למטה, מה פה למטה? שהיא כאן הכוסות ושם הרחוק. אני קצת מפחדת כי שמה, תמיד זה מפחיד, אבל לי יצא קרומית. כי אתם רואים, יש לי פה את שתי המונגסים. אז יאללה, בוא נתחיל. טוב. הבעיה שאני יודעת מי הרוצח. טוב, אני אמשיך את המשחק הרגיל. אני הצלחתי לעשות את המשימה של הכוסות, אז אני אחזור לכם כשאני אסיים אותה. טוב, אז אריה מתקדמת אליי, אז אני לוחצת. מיטי! בהתחלה אני כבר ידעתי מי האימפוסטר. כי קודם כל אני שמעתי... זה חד משמעית. קודם כל אני
טוב, אז קודם כל, אני שאריאל אמר שהוא קרומייט, ונראה לי שהוא גם שמע אותי, או רע. ואריאל, את כל הזמן התקדמת, ו... אני קרומייט. אני חושבת שזה אריאל, תחליט מה שבא לך, זה כחול. סקיפ. אריאל, היא הולכת לרצוח אותה. אני הולכת לעשות משימות, מה? טוב. את, תתרחקי ממני. תרחקי את. לא יודעת מה לעשות, אני מוזר כבר נתכבד עכשיו. אולי לא יכולה לחיות יותר על המיטיבון. עכשיו אני בעצם עושה את המשימה של הכוסות. אני אראה לכם שסיימתי, כי היא ממש מתקדמת אליי. אריאל, זאתי! אני ראיתי את אריאל בהתחלה, עושה את המשימה הזאת של המספרים, ועכשיו היא חזרה שוב לשם. אני אומרת שזה אריאל. כי אין לי מה לעשות, אני שם מתחבא, ואין לי לא... את עשית את המשימה קודם כל? של שתיים, כן. ואז עשית את זה שוב. לא נכון. קודם כל, אז אני עשיתי את המשימה פה, ואני גם הסברתי להם, ואריאל כל הזמן הלכה אחריי, והמצלמה גם צלמה את זה. היא הלכה עד שהיא אמרה איפה המשימה שלי שתיים, והיא כבר עשתה אותה. אבל סיימתי אותה ואין לי מה לעשות ואני... אני אתה אמר שצריך... אני הייתי כל הזמן למטה, עשית את המשימה. אוקיי, אז אני חושבת שזה כחול. גם אני, כחול. אריאל, אתה יפוסר, ניקח לנו דוי. צריכתם. אני רוצה לבחור את... אני בוחרת ב... אחד. אומייגד. זה. אוקיי, אני בחרתי אחד. אוקיי, יצא לנו את שתיים. אני בוחרת בזה. בוא נראה, אוקיי, יאללה. ומשימה מספר שתיים זה המשימה שעשינו. הגיע הזמן להתחבות. לבחור את זה. אני בוחרת... אחד. אומייגד. אוקיי, אני בחרתי אחד. זה משימה של התושים, ועכשיו היא בוחרת את... אוקיי, אני באה להראות לכם. לי יצא את אחד, שזה המשימה של התושים, שלוקחת קצת הרבה זמן, אבל יצא לי... קרומית. אתם רואים, יש לי פה פוסטר אחד, וכתוב פה קרומית. אז יאללה, אריאל פה בדיוק הולכת למשימה שלה, נראה לי שיצא לה שתיים, סבבה. אז אולי, מה קרה? אז עכשיו אני הולכת לעשות את המשימות שלי, שהיא בדיוק פה למטה. אז אני לא אצלם לכם את כל זה, נשאר לי עוד ממש קצת, אז אני אחזור לכם שאני אסיים. אוקיי, היא עשתה מיטינג לפני שסיימתי, אבל אני ממש עוד שנייה... אוקיי, אז... אני די בטוחה שזה אראל. מה? היה לו חיוך חשדני רצח. וכל מה שאני אתלך לשם הוא הסתכל עליי. אוקיי. לא, כי אני ניסיתי להבין איפה המשימות, אתה יודע, אם זה פה... אוקיי, אז עדיין, לי אין מושג מזה, כי מה שניסיתי את האמת זה רק... הייתי פה למטה ולא ראיתי כל כך, אבל... בגלל שזה אריאל, נראה לי שיש סיכוי לא כל כך גדול שהיא תהיה. אז אני לא יודעת, נראה לי אני לוחצת סקיפ. לא, שחור, את לא מבינה שזה שחור, זה אשכרה אראל, הוא לא הפסיק להסתכל. יהיה אראל, אתה זוכר? שאריאל רצה לפה מהר, אני יכולתי לרצוח אותך, אתה זוכר? זה לבן, תפסיק, זה לבן, אתה רואה את הפרצוף שלה. לבן. כחול. לבן. זה רק אני אבן לה את אראל. לא הרגת אותי. לא, יעקנו אותה. נכון, אריאל! טוב, אני צריכה לצלם אותם. לא, היי. אחרונה, אמונגס במציאות, מוכנים? יאללה. אוקיי, אני כבר שמתי מייל כי קר לי. אז אני רוצה את זה. טוב, אז אני לוקחת... ואת? את זה אני לוקחת. אני אקח את מה שנפל, זה הגורל. טוב, אני בורחת, ביי. טוב, אז אני לקחתי את איך, ואני רוצה... אוקיי, אני לקחתי... את זה. אני לקחתי את שתיים. עכשיו בואו נראה אם אני עם פוסטר או לא. אני קרומית, סבבה, אני קרומית. אני הולך לעשות לי את המשימה. לי יצאה את המשימה אחת שהיא פה למטה, ויצא לי עם פוסטר. סבבה, אז יא. טוב, אימא לי, יו, נדלק האור פתאום. טוב, אז אני עכשיו הולכת לעשות את המשימה הזאת. אז כשאני אסיים, אני אחזור אליכם. ביי, יוש.
טוב, אז אני סיימתי את המשימה שלי פה למטה. ואימאלי, תקשיבו, אריאל מתקרב. אריאל. אוקיי. אימאלי, יונג. אוקיי, אז... אני חושבת שזה עוד היה. איך אני? אין מצב שסיימתי את המשימה. כי את לא הוצאת הכל. אז היית צריכה להוציא ולעשות מחדש. אוקיי, אז אני אעשה את זה שוב, אבל... אוקיי. אוקיי, ואתה, אתה לא עשית כלום. עשיתי את זה. אוקיי, ומה עשית אחר כך? זהו. אני מרגישה שזה או הראל או הודיה. זה לא אני, זה לא אני. זה גם לא אני. טוב, אנחנו לא יודעים כי אנחנו סתם לחצנו. טוב, אז סקיפ? נראה לי סקיפ. טוב, סקיפ. סקיפ, סקיפ, סקיפ. בלה בלה. טוב, אני ממש בלחץ. עוד היה עדיין עושה את המשימה, והוא משוטט לו. אתה אימפוסטר? לא. אני רוצה לראות שאתה לא אימפוסטר. אבל סיימתי את המשימה. אז אם אתה לא אימפוסטר, תלחץ. למה? תלחץ. למה? כי אם אתה לא אימפוסטר, זה אומר שאתה צריך להיות בלחץ ממני. זה או בלחץ מעוד היה. זה לא יוביל לשום מקום. אז תלחץ. עבודה אתה עושה סקיפ, וגם... אני יודעת שהוא אימפוסטר, ואני מתחילה להתרחק מהראל. הראל הוא האימפוסטר. וואי, היא אימפוסטרית, אני לא יודעת. וואי, זה כזה, אין לי שמץ של מושג. טוב, עוד היה עדיין עושה את המשימה שלה, ואם היא לא הייתה עושה פייק משימות, היא לא הייתה עושה את זה. אז אני לא יודעת. אני חושבת שזה הראל. מה? אתה רוצח. לא, אני לא. אתה רוצח? לא. אתה רוצח? לא. אז זאת הודיה? לא יודע. תלחץ על מהר על המיטינג. למה? על המיטינג. למה? כי זאת הודיה והיא תהרוג אותנו. אתה רוצה לרצח? נו, מהר. טוב. זאת הודיה. מה קורה שם? מיטינג! ממשיכה להתחבא. כולם סיימו את המשימה שלהם. כן, אני סיימתי, הוא סיימת, ואת סיימת. ביי, אימפוסטר. ונראה לי שאנחנו סיימנו, אז בואו לסגירה. כן, נראה לי... אפשר לי רק לשמור את הסרטון ולתזמן אותו. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא. תודה רבה שצפיתם ונתראה מחר בשעה 13:00.